אהלן. אהלן. את רוצה... אם מישהו יבוא ישאל על שרה, אולי זה החתם, אולי זה החתם. אין בעיה. תתן להם. אני אתן להם להיכנס. אם נגיד לך שרה עובדת בקטן. בסדר. את רוצה שנפתח לך פייסבוק? כן, כן. לפתוח לך פייסבוק? מה, אתה מקליט אותי? לא, זה מפיץ ריח. הבנת? אז תכניס אותם? מסריח פה פשוט, כן, אני אכניס אותה. מי זאת שרה? זה קוראים שרה. את שרה? אהלן. אחלה. מה הבאת לי? אתה רוצה עגבניה? לא, תודה, אני לא אוכל לך את האוכל. עגבניה, בצול. לא. לא רוצה? לא. הנה, הוא מקליט אותי, כן? זה מפיץ ריח, את רוצה להריח? את רוצה לבוא להריח? מה? שאלו אותך היום? מה שאלו אותי? נמצא להתקלם, שרה עובדת פה? לא. את מריחה ריח של סבון? תראה לי הקלטת אותי. אין, זה לא מקליט.